זהו חברים, רומניאקס, בשבילי פעם ראשונה, אני חייב לציין שאני מאוד מתרגש. למה אתה מסתכל עליי דווקא? למה אתה רומס את הצילומים? מה אני הורס? זה היה לך מה, אמרתם מדבר רגיל. דברו רגיל. אני חייב להסתכל על מישהו, שפשעתי עליך, מה אני עושה? שמש העמיד. אתה הכי יפה, אחי. אתה הכי יפה. אין לי משקפיים, אתה הכי קרוב. קצת, מה הולך להיות? בעצם מה מורכב, ממה מורכבת התחרות הזאת? מה אנחנו הולכים לעבור שם? אני חייב להגיד לך שמעבר לכל זה מרוץ שהוא אפנינג מטורף באחד המקומות הקסומים בעולם לתחום שלנו שאנחנו כל כך אוהבים, תחום האינדורו. אנחנו מגיעים לשם כמעט לשבוע, או בעצם לשבוע, עם עוד 400 רוכבים שמגיעים מכל העולם. הטופ של הרוכבים בעולם מגיע, אנחנו צמודים איתם, אנחנו חווים את זה, אנחנו רואים אותם. ולפי דעתי, קודם כל המסגרת של כל העניין הזה. מעבר לזה, אני חושב שאתה מגיע לשיא של רכיבה במשך 5 ימים, הפרולוג ועוד 4 ימי רכיבה, מאוד מאוד אינטנסיבי, אתגר מטורף. אתה רוכב כל יום בין 5 ל-7 שעות, אם אתה בסדר, ואתה לא מתבחבש, ואז יכול גם להגיע ל-8 ו-9 שעות. יותר על הצד התחרותי גם שם, אז מביא אותך בכל דבר על הקצה, אם זה בהנאה ואם זה בכושר ואם זה בצד המנטלי. שאתה בעצם הרוכב שהגיע עד היום במקום הכי גבוה ברומניאקס, מקום 9 שנה שעברה על הפעם הראשונה. אני זוכר משפט שלך שאמר אחרי היום השלישי, זה יום הרכיבה הכי קשה שעברתי בחיים. למה עוד פעם? נכון, שכחת מה היה לפני היום השלישי הזה, ביום השני, זה היום הרכיבה הכי כיף בחיים. היום הכי קשה הזה, בסופו של דבר, גם נהיה אחד מהכיפים. וכנראה שאני פשוט אוהב לסבול. רות עבור. רלים, אתה איש רלי, אתה איש של מרחקים, של שטחים פתוחים, של מהירויות גבוהות. מה נפל עליך, רומניאקס? נפל עלינו. הוא נפל עלינו, כן. זה נכון, אני מגיע מתחום הרלי, אני חוויתי גם מירוץ אחד רלי בחול, דיברו פה מקודם על העוצמה של מירוץ בחול, אני חושב שזה משהו שהוא מדהים, ועד שאתה לא חווה אותו, אתה לא מבין באמת את המשמעות של מירוץ בחול. והשנה שבעצם קמה הקבוצה הזאת בתמיכה של UPS, זה מאפשר יותר ועושים הכל לצאת, פעם ראשונה לחוות את החוויה ומנסות להצליח הכי טוב שאפשר. אני חושב שהשילוב הזה של האפנינג ביחד עם מרוץ, אתגר גדול, הקטע הצבעוני, הרי הקרפטים, כל הרוכבים מהעולם והשנה עם קבוצת UPS וכולנו ביחד, אני חושב שזה באמת שיא אדיר.